שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק במטלה או משימה מסוג upload pdf, העלאת קובץ pdf. בעזרתה הסטודנטים יכולים להעלות קובץ pdf, את ההגשה שלהם, והמרצה יכול בזמן הבדיקה להוסיף הערות, קווים, סימונים, פתקים, הכל באופן מקוון בלי צורך להוריד את המטלה למחשב האישי שלו ולפתוח אותו בעזרת קורא PDF מיוחד. וכך כל תהליך בדיקת המטלות נעשה הרבה הרבה יותר מהיר. להלן הדגמה, אני כמרצה נכנס לקורס שלי ובתוך הפעילויות בוחר הגשת, מתוך המטלות, הגשת קובץ PDF עם תיעוד של מרצה. הטלת PDF, שיהיה ברור. פה ניתן את ההנחיה לסטודנטים. ציון, תאריכים. ניתן להוסיף איזשהו קובץ ראשוני, אשר יצטרף לקובץ PDF בזמן ההגשה, או איזושהי תבנית. לא נעסוק ביכולות המתקדמות האלה, אלא ברמה מאוד בסיסית. כן, קבצי PDF, אפשר מחיקה, מספר קבצים 3, הערות תלמידים, כן, היינו רוצים. לפני זמן תאריך לא, display checklist, אני רואה שצריך לתרגם פה את זה, משום מה התרגום לא מופיע. check this check פטרות למורים בדואר לא בסדר, ברירות המחדל נראות סבירות ביותר לפחות להדגמה הזו. שמירת שינויים והצגתם די דומה למטלת העלאת מספר קבצים רגילה. ניתן לראות שעדיין לא נעשו ניסיונות לפתור את המטלה. אני עובר לסטודנט, מרענן את הדף ומופיעה לי מטלה חדשה. נכנס למטלה, בראוז, בוחר לי איזשהו קובץ PDF. בואו נראה. Downloads, Documents, איזשהו טמפ, כן, ו-PDF מהדוגמאות שיש לי כאן. את זה. מצוין. העלאה של הקובץ, אני כסטודנט מגיש אותו. זה הקובץ. שליחה סופית וקבלת ציון. אינני רוצה להעלות קובצים נוספים. כן, אני בטוח שאני רוצה. מצוין. עכשיו אני עובר למצב מרצה. מרענן את הדף. יפה, יש לנו פה תרגיל אחד שהוגש, תלמיד מספר 18, אני מקליק על הציון כמו שבדרך כלל היינו רגילים ומופיע לי המסך הרגיל ואני מקליק על ה-PDF עצמו. כעת נפתח לי חלון מיוחד של עורך PDF מקוון שבו אני יכול לסמן, לייצר קווים, להוסיף הערות, כן, בעזרת הרכיב הזה, הכפתור הזה, לכתוב הערות לסטודנט. יכול לדפדף בין הדפים השונים של ה-PDF.
להוריד למחשב שלי את הגרסה המקורית, לייצר איזושהי גרסה עם התגובות שהוספתי, ולשמור את הכל ולסגור. נוצרה גרסה לסטודנט, אתם יכולים לראות שזו הגרסה לסטודנט. אני עובר למצב סטודנט. ואתם יכולים לראות תגובות ואת ה... כעת הסטודנט יוכל להוריד אל המחשב האישי שלו את קובץ ה-PDF או לצפות בצורה מקוונת בתגובות שהמרצה הגיש עבורו. בברכה ובהצלחה.